אני חשבתי שכיוון שאנחנו נכנסים לפרשת ויצא, אז לאחרונה יצא... מה קרה? זה כבר לא לאחרונה. הרי יש ספר חדש שיצא לאחרונה. והוא? חומש הראייה. שני תלמידי חכמים. כן, חומש הראייה, כן. שני תלמידי חכמים שקשורים לישיבה של הרב זיני בחיפה. משהו יפה זה ליקוד של דברים של הרב קוק. אז ראיתי פה, יש כמה רעיונות ממש נחמדים שלקוחים מספרים לא כל כך ידועים של הרב. בפרשת ויצא, דווקא בסוף של הפרשה, מדברים על העדרים שיעקב עשה. תודה רבה. עכשיו, מה זה כל העדרים האלה? יש לו המון עדרים, ועקודים, נקודים, ברודים, תלויים, כושרות, בעטיף הצון, כל הדברים האלה. אז כן, זה ארוך מאוד, ועל מעל כבשים סך הכל, כן? כמנדל. כן, אז יש באמת הרב מנחם בורשטיין. משפט אחד אפשר ללמוד. כן. הרב מנחם בורשטיין באמת יש לו מאמר ארוך בנושא הזה, שבו הוא מסביר שיעקב אבינו גילה את חוקי מנדל של התורשה. הוא מראה את זה מהפסוקים. ושכל הסיפור של המקלות זה בכלל לא זה. זה חוקי יעקב בעצם. כן, זה חוקי יעקב, כן, נכון. ואגב, מי זה היה מנדל? קומר סקוטי. לא, לא, הוא בצ'כיה. בצ'כיה הוא היה? כן, כן. כמו ששם הוא יהודי. מה? שם נראה יהודי. לא, אז הוא לא היה יהודי, מה נעשה? אבל... לא גינה עם אפונה ככה. יש כמה. טוב. חכמי הקבלה אומרים משהו אחר. הם אומרים שבכלל זה רמז לנשמות של עם ישראל. כלומר, העדרים של יעקב זה הנשמות של עם ישראל. אז זה התחיל עם כבשים. אז מה הקשר בין כבשים לנשמות, תגידו? אז הרב מדבר על זה. וישת לו עדרים לבדו, זה לקוח משמונה קבצים, קובץ א', סימן ראשי. החיזיון הרזי מדבר. כוח החיים שנתגלה בכבשיו של יעקב, הוא אוצר הנשמות של ישראל. איך זה? כן, זה הקבלה אומר, כן? הנשמות של ישראל זה הכבשים של יעקב. אגב, יש בראשית רבה, יש שם רשימה, אומרים ככה, על כל המנחה שהוא שלח אל עשיו, זה רק חלק מן העדרים שלו. שמה, רואים שהמספרים הם גדולים. אז כמה, אז עושים חשבון כמה, כמה כבשים היו באמת, כמה גמלים, כמה חמורים, היו לו סך הכל. זה הרבה מאוד. ובסוף המדרש שואל, וכמה כלבים היו לו? כדי לשמור על כל הצון הזה, צריך כלבים. אז המדרש אומר, היו לו 60 ריבו כלבים. משל לא יפה. לא, זה משל יפה, כי הרי מה זה הכלב? הכלב זה מי ששומר. אז יש שמירה על כל נפש ונפש מישראל, זה הכוונה. יש לו לב, כלב. ככה... הכסים שנתן לסב זה בעצם אולי יקבל על השמות מישראל. זהו, זה הכוונה, זה המיסיון. זה מה שקרה צעיד בפיו, שהוא צד עם הפה שלו. הוא לוקח את הנשמות. ככה היה רב אשכנזי מסביר. למה הוא יכול להיות להתובע את הלב? זה החלק של עשיו. אחר כך הוא יחזיר, אל תדע. סליחה. אבל זה באמת, זה היסוד של המשיכה במיסיון, של הכוח שלו. טוב. אז אומר כאן הרב, יחס גדול, הרב נותן איזושהי רציונליזציה של הדבר. יחס גדול יש לרועה עם צונו. השפעה נעלמה השפיע יעקב על נפש החיה של הצון הללו. הרי רועה זה מלשון רע, ידיד, חבר. אז הצון והרועה נקשרים זה בזה. אז יש כמה אפשרויות. או זה בדיוק, שאלה בזה כיוון ההשפעה. או שהצון מושפע מן הרועה, או שהרועה נופל בגלל שהוא מושפע מן הצון. אבל אצל יעקב אבינו הוא משפיע על הצון שלו. אנו שחכמים, החברו של... השפעה נעלמה השפיע יעקב על נפש החיה של הצון הללו. היצירה הכניסה אוצר חיים זה בקירוב ומגע עם האב הגדול המיוחד יעקב, שהוא בעצמו בכל נשמתו הוא חיי האומה ישראל סבא. כלומר זה עם ישראל באדם אחד, אז ברור שהעוצמה הנשמתית של האיש הזה הייתה גדולה מאוד, שכל הפרטים של ישראל זוטה, יש ישראל סבא, יש ישראל זוטה. מה זה ישראל זוטה?
כלומר פרטי האישים של האומה כולה. כן? כל אחד מאיתנו זה ישראל זוטה. כולם מוכנים כן. מה... אגב, יש הסבר כשאומרים שמה ישראל. כשאנחנו עושים קריאת שמה, למי אנחנו פונים כשאנחנו אומרים ישראל? יש בזה הרבה מה לדעת, כן? כשמשה רבנו אמר שמה ישראל, הוא התכוון על העם. כשבני יעקב אמרו שמה ישראל, הם התכוונו אל יעקב אביהם. אבל אנחנו, כשאומרים קריאת שמה, למי אנחנו מתכוונים? יעקב אבינו? מה, אתה מדבר עם יעקב אבינו? דורש של המתים? מה? מה? אל הכוונה, אל ישראל סבא. זאת אומרת, אל שורש נשמת ישראל. ואז מה הכוונה השם אלינו השם אחד? מסביר הים הניתום, גם, כלומר, השם אלוהינו שלי ושל ישראל סבא, זה השם אחד. זאת אומרת, אף על פי שאני עוד לא לגמרי ראוי להיקרא ישראל, אבל באופן בסיסי אני כן שייך לזה. כן? כלומר, פונים לישראל סבא. אז אומר שישראל, שכל הפרטים של ישראל זוטה, כלומר, פרטי האישים של האומה כולה, הם ניצוצי שלהבת החיים שלו. אי אפשר לאנושות שתוציא מקרבה מין נשמות כנשמותיהם של ישראל. כלומר, יש הבדל בין נשמה של יהודי לנשמה של גוי. האנושות לא הצליחה לייצר נשמות כאלה. שאיפה, למה? כי שאיפה אחרת לגמרי יש בהן, שאינה נמצאת במציאות בכל משפחות האדמה. כלומר, המגמה של נשמות ישראל היא מגמה שונה מהמגמה של האומות. במעמד זעיר של חיים, זעיר כאן הקטן, כמידתה של נשמת כבש, הפעולה הנטיית של הרועה הוטבעה עמוק מאוד. כלומר, הוא לקח נשמות של כבשים, שזה אפילו לא נשמות, זה התחלה של חיים. אבל הוא הכניס שם את כל הכוח שלו, וככה הוא יצר את הנשמות של ישראל. יש איזה שיר כזה של אחד האדמו"רים, שיש איזה ניגון כזה, שמעתי אותו פעם ממוסה ברלין, הנגן החסידי. הוא אמר שאומרים, האדמו"ר הזה אמר שהוא שמע את זה, את הניגון הזה, מהפה של יעקב אבינו, כשהוא עצמו האדמו"ר היה כבש בצון של יעקב. ויעקב היה חוזר עייף הביתה, והיה מתחיל לשיר את זה באוזנו. וככה זה הגיע עד אליו. אז אומר כאן הרב, הפעולה הנטיית של הרועה הוטבעה עמוק מאוד, הולך הוא זרם החיים ומתעלה, משתכלל דרך כמה צינורות, לפעמים במהלך הדרגתי, ולפעמים בדליגה גם כן. אלה צון קדושים, בית ישראל הנה. נפש החיים שלהם הוא נפש צונו של יעקב, מובלות מנטייתו. ואתן צוני, צון מרעיתי, אדם אתם. זה פסוק ביחזקאל. ואתם צוני, צון מרעיתי, אדם אתם. הייתם בהתחלה צון, נהייתם אדם. טוב, זה על פי הקבלה, אתם מרגישים פה את תורת הגלגול. זה קשור למה שרבינו שולח את הכבש? כן, עכשיו, משה רבינו זה עוד יותר מסובך. ומשה היה רועה. מה זה היה רועה? היה רועה בגלגול הקודם, כשהוא היה הבל. כן, משה זה הבל, לפי הקבלה, והוא היה רועה את צון יתרו. מי זה יתרו? זה קין. Yes. ואז כיוון שקין מנע ממנו להביא ילדים, אז עכשיו בגלגול צריך לתת לו את ביתו, כדי שיביא ילדים. זה... יש שם סיפורים ארוכי טווח. כן. טוב. מה, למה? כן, זהו. זה בדיוק, כן. בדרך כלל אתה אומר, אם אתה עושה ככה וככה, אתה מתגלגל בבהמה. זה הפוך. אם אתה תהיה כבשה טובה, בסוף תהיה נשמה של ישראל. עכשיו, יש עוד משהו שהרב כאן מדבר עליו, זה פסקאות קצרות. כן. ההתנגדות של לבן ליעקב. הוא יותר חריף מפרעה, נכון? בהגדה אנחנו אומרים שפרעה לא גזר אלא לזכרים, ופרעה ולבן ביקש לעקור את הכל. אז הרב דן בשאלה, למה פרעה רוצה רק את הזכרים ולמה לבן רוצה את הכל? כנראה שכל אחד הוא אויב של משהו אחר. אומר הרב, נבאר התנגדות לבן הארמי לקדושת ישראל והתנגדות מצרים להם. כי לבן עיקרו היה נגד יעקב, שמידת יעקב הייתה לעשות כל הדברים הגשמיים קודש מצד עצמם. יש קדושה בחול,
זה הרעיון של יעקב אבינו. והוא היה, בכוח התומעה שלו, מתנגד לזה. כלומר, מי שמתנגד לזה שיש קדושה בחול, זה מכוח התומעה בה. נכון? זה קשה. רגע, יפה. זה מה שהוא כותב. לא, ימתים לבית הלבן. הם מתנגדים לישראל, שהם רואים, הם נוצרים עדיפים. הם מפחידים את הקודש בחול. הם לא יכולים לראות את הקודש בחול. יפה. אז זאת אומרת, זה בית הלבן. בית של לבן. יפה, יפה, יפה. כן, ככה הוא אומר. בית הלבן. יפה, יפה מאוד. במקום של כל השקרים. זה נקרא היום הבית הלבן, זה נקרא בית לבן בתורה. זה שקר לבן. היום זה בדיוק לבן. על כן הייתה התנגדותו, התנגדות כוללת, לעקור את הכל. אבל אחר כך במצרים היה כדי לקנות תחילה בכלל ישראל את מעלת הטהרה, שתהיה כל הגשמיות לכל הפחות הכנה לקדושה. כלומר במצרים עבדנו על משהו יותר פשוט. לעשות את החול בסיס לקודש. לא שהחול עצמו קדוש, אלא הוא רק בסיס. וזו הייתה התנגדותו של פרעה. והנה, כשמתנגדים אל ההכנה, שלא תהיה הגשמיות הכנה, די להסיר את התכלית. וממילא אין להכנה על מה לחול. עכשיו, מה היא התכלית? תורה. ומי לומד תורה? הזכרים, לא הנקבות. אז ברגע שלא יהיו זכרים, אז גם הנקבות אין להם תפקיד. זה מה שאומר. והנה נשה, במה היא זכיין? בקרוי בניי וכו'. הגמרא אומרת, במה זוכים הנשים לחיי העולם הבא? שמביאים את הילדים לבית המדרש. אבל אם אין בית המדרש, אז גם אין זכות לנשים. בבחינת ההכנה, על כן גזר על הזכרים, וממילא אין לה הכנה על מלאכות. אבל לבן, שהתנגד למעלה יותר גדולה, שאז הכל בבחינת תכלית, הייתה כוונתו לעקור את הכל. כלומר, לפי התפיסה של יעקב אבינו, אין פה הכנה ותכלית, הכל תכלית. גם הקודש, גם החול. אז יוצא שבשביל לעקור את זה, לבן רצה לעקור את הכל. עוד פסקה אפשר? יאללה, עוד פסקה. אז מה? זה מספר חומש הראייה. אבל זה ציטוט פה ממאורות הראייה בית שינטטבא. כן. אז אם כן, ראינו, הדבר הראשון זה לגבי הנשמות של הכבשים. הדבר השני זה עניין של התנגדות לבן ופרעה. ועכשיו יש לגבי הביטוי בפחד אביו יצחק, כן? שיעקב נשבע ללבן בפחד אביו יצחק. מה זה פחד יצחק? זה מידת הדין. אז הרב מסביר כאן מה ההבדל בין העבודה של אברהם לעבודה של יצחק. דבר מאוד נהל. רגילים להגיד מידת החסד, מידת הדין, כן? אבל כאן הרב הולך בכיוון מעמיק. בוא נראה. כל אחד ואחד מהם קנה מדרגה מיוחדת בדרכי עבודתו, ואף על פי שהיו מחולקים במדרגתם, מכל מקום עניין האחדות הוא שלם בייחוד גמור של העבודה לגבוה, מעל כל גבוה יתברך. לכן אומרים גם אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב בתפילה, רוצים לחבר את הכל. מידת אברהם, ההשגה מצד מעלת עיונו. כן, הרי הוא התבונן בבריאה, השיג מה שהשיג. ובה קרא באהבה בשם השם להודיעו לכל, גם לפני הגיעו לקביעות דרך המעשה. כלומר, עוד לפני שלאברהם יש ידיעה בדיוק איזה מצוות צריך לעשות, כבר אז הוא פונה אל הרעיון הגדול של להפיץ את דעת אלוהים. אין לו הלכות, עדיין. יצחק, במידתו פחד יצחק, הישיר ביראה. ומתוך היראה ראה את החוכמה, כמו שאברהם ראה את היראה מתוך החוכמה. כלומר, השאלה היא מה מתחילים? האם מחוכמה? או מיראה. אברהם, מתוך החוכמה מגיע אל היראה, יצחק, מתוך היראה מגיע אל החוכמה. ראשית חוכמה. כן, וראשית חוכמה, יראת השם. מתחיל, אנחנו בדרך כלל, מבחינה פדגוגית, מתחילים ביראה. אתה מחנך ילדים, קודם כל יראת שמיים. מוסר אביך, הרב קוק לא אומר שדווקא שהיראה היא חוכמה, היא עצמה. יראת השם היא חוכמה. כן, שהיא דורשת חוכמה כדי להגיע אליה. אז זה כנראה ביצה ותרנגולת. נכון? מה קדם למה? לפי התורה זה התרנגולת. אני אומר שדווקא מתוך עיון, מתוך עיון, אז מגיעים ליראה. אתה צודק, אז זאת אומרת שזה מתחיל מהחוכמה, אתה אומר. כן, אבל צריך שיהיה קצת יראה לעיין בה. יש לך עיון, עיון במה? צריך שיהיה לך איזה בסיס. יש בסיס מינימלי. האמת היא זה משנה, אם אין יראה אין חוכמה, אם אין חוכמה אין יראה. אז ממה אתה מתחיל? קצת יראה, קצת חוכמה, זה מזמן חודר. ומתוך שלימות מעלות החוכמה והיראה יחדיו, בא סידור הנהגה מעשית בנחלת יעקב ובית אלוהי יעקב, ויורינו מדרכה ונלכה באורחותיו.
כן? אז זאת אומרת שיש לפעמים בציבור הישיבתי בעיה, שלפעמים אומרים ככה, צריך להיות חכם, אז זה על חשבון היראה. יש משום מצח יראה, אז זה על חשבון החוכמה. כן? אבל אם מדברים על אלוהי ישראל, זה יראה שהיא צריכה חוכמה, חוכמה שהיא צריכה יראה. כן? זה הדבר השלישי כאן. זה מגמה חסידית, אבל יש לך גם ליטאי? לא יודע אם זה חסידי וליטאי. זה היית אומר, אתה רוצה שמות של ישיבות? אני אתן לך שמות של ישיבות. יש ישיבות שאומרים שהעיקר זה להיות חכם, וכדאי לא להיות יותר מדי ירא שמיים, כי זה מפריע לחוכמה. ויש ישיבות שאומרים שצריך להיות יראת שמיים, כדאי לא להיות יותר מדי חכם, כי זה מפריע ליראה. עכשיו תכניס איזה מדבקה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה. אם זה לא היה מוקלט, אולי הייתם. איפה נמצא מחוני? טוב, זה לא יפה להגיד שאין אצלנו לא יראה ולא חכם. טוב, זה לגבי, אם כן, הדבר השלישי, זה לגבי אחדות, אז אתם רואים שיש פה מגמה מאוד מעניינת ברב. אחדות הקודש והחול, והיסוד הרזי שמהכבשים עולים עד הנשמות, ושצריך לאחד את היראה עם החוכמה. כל זה כתוב בפרשה של יעקב אבינו. יש לכם עוד קצת זמן, נכון? כן, עכשיו, מה? בינתיים לא שמעתי את ההתייחסות של הרב לגבי אסף העדרים עד שהתאספו העדרים ולגבי סוגי העיזים והכבשים שם. קודם כל, יעשו העדרים זה בתחילת הפרשה. כן. זה משהו אחר. עכשיו, מה שאתה מדבר על הקודים, ליקודים ותלויים זה בסוף הפרשה. אז לזה אתה רוצה להתייחס. לחזור נחרית הימים. ודאי, נו, אז מה אתה רוצה להגיד? אני שומע שיש לך רעיון ואתה רוצה להגיד אותו, סגיד. לא, אני רק רוצה לשמוע. אין פה. אין פה. הוא לא תן פרטים. הוא לא תן, מה אני אעשה? כן, האמת היא שאצל המקובלים, במיוחד אצל האריזה, על כל הפרשה הזאת של עקודים, נקודים וברודים, זה סתרי תורה עליונים. כן, זה אפילו ראשית הבריאה אפילו. פעם שמעתי מקובל אחד אומר, אני לא מבין למה בתורה הפרשה הזאת של העקודים, נקודים וברודים, זה בפרשת ויצא ולא בהתחלה לפני בראשית. טוב. לא, אז צריך תירוץ לזה. אין פשט. לא, יש תירוץ. כי לבן, צריך להבין, לפי הקבלה מה זה לבן? זה אור אינסוף, נכון? אז מה הקשר בין לבן אור אינסוף לבין לבן הארמי? מה הקשר? כן, שניהם עשויים לחלות את הכל. זה בטומאה וזה בקדושה, אבל יש תמיד סכנה כזאת. אור אינסוף לא נותן לבריאה להתקיים. אז לכן יש קשר. טוב, איפה הם? כן, חשבתי, יש בפרשה נושא מאוד מרכזי, זה הנושא של האחווה. כן? שמה, אחי מעינתם, או שאחי אבי ההוא, ואיך אומר לבן, אחי אתה, ועבדתני חינם. אז יש, הנושא של האח הוא נושא מאוד מרכזי. ולכן חשבתי שאולי כדאי לראות ברש מילין. ברש מילין יש ביור של השורש אח. יום, שאלתי לכם, מתי נגיע לרש מילין? לא, זה לא אוטומטי, לא? כתב יש שהמילה אח נלמת עם הסיפור של קין ויבל, וחוזר עם יעקב. לא, כי אנשים אחים אנחנו, כן. אז בקיצור, אחי יפת הגדול, זה כדור כמה פעמים. אז המילה אח בספר ראש מילית, בראש מילית יש, במהדורות החדשות יש. אפשר לראות שוב, כדי לתת זוג? כן. איזה צד אחד יכול לצאת? זה צד ימין כאן, אח. רק זה לא אח. כן, זה לא, זה קצר. זה למותו. כן. אז יש פה ביור של השורשים, ולא רק של האותיות, גם של השורשים, יש פה שורש אח. אז מאיפה זה בא המילה אח? א' למד. א' למד? לא, א' ללמד. זה אל. א' פירושו ללמד, כן, נכון. אז הוא מסביר שזה מלשון אחד. אח, אחד, זה כמעט אותה המילה, נכון? אתה אח שלי, אנחנו, יש בנו משהו שמאחד אותנו. אז הוא אומר, הקרוב היותר מקורב, המגובל בגבול האחדות. הוא מתאים בשביל כך מובן אח על אחד, יחיד. אח של אחד. עכשיו, להיות אח, זה גורם הרבה מאוד בעיות. בגלל האחווה, יש יריבות, יש כל מיני צרות בעולם.
יוצא שהאחווה יש לה צדדים חיוביים מאוד, כי זה נותן הרבה עושר, כשאנשים, כן, הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד, יש שמחה, יש עושר. מצד שני, בגלל שיש אחים, אז יש יריבות, אז יש מחלוקות. הוא אחד מיותר. יוצא שיש אחד מיותר וכו', מה הוא עושה פה? זאת אומרת שהאחווה יש לה צדדים לטובה, אתה צריך ללכת חבר. יש לה צדדים לטובה, יש לה צדדים בעייתיים, נכון? אז אומר הרב כך, אם לא הייתה בעולם נטיית ההתאחדות בבריות ובאדם, לא הייתה כל צרה מתבלטת. לא היו צרות, כל אחד היה חי בעצמו. זה מחפת לו מהשני. עושר לא היה נמצא, אבל גם שבר וצרה לא היה במציאות. זה היה עולם כזה, אדיש כזה. לא שמח מאוד, לא עצוב. כל המכאובים, כל המשברים, כל הצרות, הינם רק תולדותיהם של השאיפות האחוותיות המוכרחות סוף כל סוף לבוא בעולם. וכל המניעות המעכבות את התגלמות האחווה, את האיחוי, את ההתאמה ואת השלום הנדרש והמוכרח, הם הם הגורמים את המכאובים המתבטאים בקריאת אח. כשאדם כואב לו, הוא אומר אח. כן? כי זה המקור של הצרה, האח. והם הם גם כן גורמי השמחה, הצהלה, ההתעשרות המטרתית, המראה על הצורה הידועה שבאה לשכלולה בתוספת ה, אות הידיעה, האח, קריאת השמחה והחדווה. כן, האח ראתה נפשנו, כן, הביטוי בתנך. כשאדם שמח הוא אומר האח, אז כשכואב לו אומר אח, אבל כשהוא רואה את הצד הטוב שיוצא מהצרות האלה, אז הוא אומר האח, כי זה ה הידיעה שמרימה את האחווה אל מטרתה. נחמד. טוב. מה? אבל אם אנחנו הולכים על פי הדגם שהרב נתן למשל, זה צריך להיות משהו שמלמד חטא. כן, מלמד חיות. לא, חטא לפי הרב, חטא, כותבים את זה בתו. חטא יוד תו. נושון חיות. אז מה שתולדתו חיות, א' חטא, הוא מלמד חיים. כמו חיות הקודש. חיות זה עם תו. חיות זה עם תו. עם תו, עם תו, נכון. וגם חטא. האות חטא, קודם אותה חטא יוד תו, לא תת. אתה אמרת חטא תת, שרב. תת, אמרתי? לא, חטאים. לא, לא חטאים, לא משון חטאים. משון חיות. לא, זה, בסדר. כן. אז בשביל מה יש אחווה? כדי להוסיף חיים, כן. טוב.